אם יצאת עם הרבה נשים, אם שכבת עם מעל 15 בחורות, אם יש לך עיסוק שאתה מרוויח ממנו הרבה כסף. מי סובה, מה שמכם? אלון. אני יודע איך קוראים לך. לא, אתה לא יודע. איך קוראים לך? המאמיס ירון. let's go, let's go, let's go. חבר'ה, שאלון רגיל ברוטשילד, תהיו כנים איתי. כרגיל. יפה מאוד. מהי התכונה שהכי מושכת אתכם באישה? שהיא זורמת איתך. שהיא זורמת. שהיא נשית. שהיא לא מתנגדת איתך, שאתה גבר גברי והיא בחורה נשית ואתה יכול להיות גבר גברי לידה. אהבתי את התשובה רצח. תשובה מעולה. אחי, כן, כאילו. אחי, רגע, צ'אט, למטה בתגובות, עכשיו על התגובה שלו. כן, אותו דבר, נשיות, אני חושב שגם כאילו איזשהו קלאס מסוים, אני חשוב ללמוד אסתטיקה ובעיקר, בעיקר, בעיקר אישה כנה. אז כאילו זה 4 תכונות מבחינתי. אוקיי, יפה, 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 תשובה יפה. שאלה הבאה. עכשיו אתם יכולים לשנות דבר אחד בכל הנשים בעולם. אל תסתכל עליי ככה, אני יודע על מה אתה חושב. מה אתם משנים? אבל דבר אחד, וזה משתנה לכל הנשים בעולם. אני אתחיל. את הפמיניזם. את הפמיניזם. let's go. נראה לי הן בעצמן, אתה יודע? אתה יודע שרוב הנשים, אחי, לא תומכות בפמיניזם? הן תומכות, בלא מודע הן לא תומכות. לא נתחיל להיכנס לזה כאן, כי זה... כן, זה חפירה, כן, ומה אתה אומר? אני מסכים איתו, אבל משהו שהייתי רוצה לשנות בכל הנשים זה שגבר מתחיל איתן, שלא יגידו ישר יש לי חבר, הייתי מעדיף שיגידו לא מאשר יש לי חבר, יש לי חבר, רואים את זה ישר, פשוט תגידו לא. גבר יעדיף לשמוע לא מאשר יש לי חבר. אחי, אני אוהב את העומק של התשובות שלו, זה פשוט טוב. אוקיי, בסדר גמור, שאלה הבאה. האם לדעתכם אהבה ממבט ראשון קיימת? לא. חד משמעית כן. חד משמעית כן. אבל התאהבות, לא אהבה. התאהבות. כן. נטו זה זמני ואז זה עובר. הספארק הזה של ההתחלה, הניצוץ בעיניים, המשיכה הראשונית, זה רק המשיכה. איפה הכאפה שקיבלת מזה? איזה כאפה קיבלת מזה? שהתאהבתי במישהי והיא שיחקה בי, ובגלל זה נכנסתי לכל התחום, בגיל 18. מאוד. חבר'ה, דרך אגב, אני מכיר אותו מאז שהוא מתחיל פה, אתם לא מבינים איזה תהליך הוא עבר וכדאי... אני לא צוחק, אני אחוז שרמוטה תומך בזה באנשים של פיקאפ, וזה בן אדם שיש לו ידע. כי אחי, אני רשום אליו. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה, אז ככה, האם לדעתכם בשנת 2025 בימינו כרגע כדאי לגבר להתחתן? זאת שאלה קשה, אבל... למה באתי איתה לפה? זאת השאלה העיקרית שלנו היום. בתכלס, אני לא באמת רואה שום יתרון לגבר להתחתן, אבל זה יהיה לו מאוד קשה לשכנע את הבחורה לא לעשות את זה, שהמון יתרונות לבחורה, לגבר לא באמת יוצא מזה פרק. אז זהו, יתרון אחד.